אמן. עכשיו, ברכות, דוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדושנו במצוותיו וציוונו לכנסו בביתו של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה, לחופה ולמעשים טובים. אמן. תראה שמו בישראל, שמואל לב בן דוד. יש פה בישראל שמואל לב, איזה שם יפה. מזל טוב. לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. יהיה לנו ולכל ישראל.